היצירה בראשית מרגשת מאוד, מטלטלת את הנפש, פותחת את הנימים הדקים שבלב ומרעידה אותם, ונותנת פירוש דרמטי לפסוקים הקדושים של ספר בראשית. אפשר לומר שהמלודיה האירופאית התלבשה פה בכלים חדשים בהופעה חיונית שנוגעת בשורשי הקיום של העולם בקיום האנושי בצורה מאוד מאוד מרשימה. אני צופה שהיצירה הזו תהיה יצירה, אחת היצירות היפות של המאה ה-21, ואני מאמין שאנחנו עוד נשמע הרבה על דוקטור ברלינר ועל היצירות שלו ועל ההלחנות שלו. כאשר התחלנו מהפואמה הסימפוני עם בריאת העולם, ושמענו את המילים, ושמענו את המוסיקה, ואפילו סגרנו עיניים וניסינו לחשוב שאנחנו בשיבת ימי בראשית, ואנחנו בתוך בריאת העולם אמרנו, וואו, אני מרגיש שאני ממש באותו מקום עם אדם, עם הקדוש ברוך הוא, עם בריאת העולם, בששת הימים לפני השבת. To be here and have this experience of hearing these words from our Torah of Bereishis, of the creation, the deepest, deepest words and the music that were inspired through Baruch Berliner, it's one of those experiences I'm leaving feeling inspired and uplifted, and that idea that when someone speaks from the heart, it goes into the heart. I feel like this music came from such the deepest place of the neshama, goes right into the neshama. Der hebräische Text, gesprochen von einem hervorragenden Sprecher, hat mir gezeigt, dass die hebräische Sprache auch mit solch einer Musik wie selber eine Musik ist. Und besonders hat uns natürlich der letzte Teil gefallen, in dem der beginnt mit den Tropfen durch eine Harfe dargestellt und dann eine wunderschöne Melodienfolge hinterher kommt, und weil wir wissen, dass dieses Stück bei uns in unserem Haus komponiert worden ist. יצירה מרגשת, מטלטלת, בעיני רוחי ראיתי את עצמי בספר בראשית, בריאת העולם, ראיתי ממש את גן העדן, את האדם, את חווה, אפילו את הנחש, ראיתי את עצמי ממש בתוך תיבת נוח, חשתי סיפורים ממש על בשרי. המוזיקה בשילוב דברי הקריינות, חוויה מרגשת מאין כמותה.